שלום לכולם, תודה שהגעתם. קוראים לי לירון מנור, אני מנהל את קפרה קפיטל. הנושא שלנו היום זה מטוטלת הערך בשנת 2014. שנייה לפני שנצלול למצגת, אני רוצה לשתף אתכם בלמה בחרתי בשם הזה. בכנסים כאלה, חודשים לפני הכנס, איתי יעיד, צריך להביא את הכותרת של המצגת. משברים יכולים להתחיל, משברים יכולים להסתיים, הכותרת צריכה להיות מוכנה. הטריק שלי זה להביא כותרת שתמיד עובדת. מטוטלת הערך היא בדיוק כותרת כזו. בכל תקופה היא נעה באופטימיות, לפסימיות, פחד, לתאוות בצע. הנושא שלנו היום יהיה לראות איך אנחנו יכולים לנצל את זה לטובתנו. כמה פעמים שמענו את המושג השקעות ערך. היום אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולזכור דרכים שבהן נוצר ערך בשוק. כאשר אנחנו נגדיר ערך בתור ההפרש בין שווי שוק של חברה והשווי הפנימי שלה, כפי שאנחנו מעריכים אותו בכלים מקובלים של הערכות שווי. אגב, אנחנו נציג הרבה דוגמאות במצגת, אבל אנחנו לא נוכל להתייחס לשמות של החברות שאנחנו מחזיקים אותם ושאנחנו מדברים עליהם בכל נושא שקשור להווה או לעתיד, בשל הוראת הרשות לניירות ערך. בסוף ניתן איזה שקף על הקרן, לספר קצת עלינו. בנג'מין גרם, אבי תורת השקעות הערך, והמרצה למימון והמעסיק הראשון של וורן באפט, אחד הדברים היפים ביותר שהוא הביא לנו היה מטאפורת מר שוק. הוא דימה השקעה במניה להשקעה בעסק עם שותף, הוא קרא לו מר שוק, שכל בוקר בא עם מספר. המספר הזה מייצג את המחיר שבו הוא מוכן לקנות את החלק שלנו, כולו או חלקו, או למכור את החלק שלו, כולו או חלקו. רק מה? מר שוק סובל ממניה דיפרסיה. לעתים הוא בא במצב רוח עילאי, ומציע לנו לקנות השקעות במחירים שאף אנליזה לא יכולה להצדיק. לעתים הוא בא במצב רוח שפוף, ומציע לנו לקנות עסק בשבריר מהערך שלו. הרעיון הוא שאנחנו לא ניתן למספרים האלה שמר שוק שולח לעברנו להנחות אותנו. לחלופין אנחנו רוצים לנצל אותם לטובתנו. עכשיו כולם רוצים לקנות עסק בשבריר מהערך שלו, איך נוצרת ההזדמנות? אז ברור לכולנו שבתקופה של פאניקה, כמו שהיה לנו ב-2008-2009, אנחנו יכולים למצוא הזדמנויות בכל מקום, ואנחנו נדבר אחרי זה על איך לעשות את זה עם סיכון נמוך. ברור גם שכשגיאוגרפיה נכנסת לסחרור, אנחנו יכולים למצוא שם הזדמנויות. וכמו שנראה, לא חייבים לצלול לתוך עין הסערה באותה גיאוגרפיה, אפשר הרבה פעמים להגיע לאותו אפקט, לקבל את אותו אפסייד עם גיאוגרפיות משיקות שלא נמצאות בסכנה. אחרי זה נראה תעשיות שהשוק נטש בעבר ובהווה, וחברות, וחברה אחת כזאת. ידוע שבתקופות משבר, דווקא כשהמניות נמצאות במחירים האטרקטיביים ביותר, העדר נוטה לעשות שינוי חד מאוד בתמהיל השוק שלו ולצאת ממניות. לדוגמה, בחברה שאנחנו משקיעים בה באנגליה היום, ב-2008 מוסדי גדול בריטי שהחזיק 30% מהחברה, בא להנהלת החברה, שגם היא מחזיקה משמעותית בחברה, ואמר לה, ועדת ההשקעות שלי קיבלה החלטה ואנחנו חייבים למכור. המינוח שהוא השתמש בו היה, price is not an issue. ברגע שיש לנו מולנו מוכר שחושב שמחיר אינו שיקול במחירה, בהגדרה כמעט נוצרת הזדמנות. דוגמה שנייה נוצרה לנו באותו משבר של 2008-2009 כאן בארץ. היו פה שני בנקים בארץ שהחזיקו אג"ח אמריקאי. בנק הפועלים ובנק דיסקונט. בנק הפועלים החזיק תיק מגובה, תיק של אג"ח מגובה נכסים מסוגים שונים, שאי אפשר, זה למעשה קופסה שחורה שאי אפשר היה להעריך את הטיב שלה ובטח שלא לדעת איך היא תעמוד במשבר. לעומתו בנק דיסקונט החזיק תיק של אג"ח מגובה משכנתאות מבית האיגוח של פאני מיי ופרדי מק. השלב המעניין ביותר במשבר הגיע בסוף 2008. אז ממשלת ארצות הברית הודיעה שהיא ערבה לפאני מיי ופרדי מק. זה בעצם הפך את הנכס המסוכן ביותר במאזן של דיסקונט, להיות הנכס הבטוח ביותר במאזן של דיסקונט, מגובה על ידי ממשלת ארצות הברית. בתגובה אני לא צריך לספר לכם מה קרה למניה של דיסקונט, ירדה ב-30%, בגלל תופעה שאני אוהב לקרוא לה, החתמת אחד, החתמת את כולם. השוק היה היסטרי מדי בכדי להבחין בין הניואנסים האלה, שהם מאוד משמעותיים, ושמו אותם בכפיפה אחת את כל האג"ח האמריקאי הזה.
מי שכן הבחין אגב באותו משבר בהבדלים היה בנק ישראל, שהכריח את בנק הפועלים להנזיל את התיק שלו ב-75 סנט לדולר, ולא דרש דרישה דומה מדיסקונט. אוקיי, אז אתם בטח שמחים לשמוע שהגעתם בשנת 2014 לכנס, לשמוע איך יכלתם לעשות כסף ב-2008. מה? עכשיו אנחנו צריכים לחכות למשבר העולמי הבא? למשבר הבא בארצות הברית? התשובה היא כמובן שלא. כמעט בכל נקודת זמן אנחנו יכולים לראות שיש משבר איפשהו, מתגבש משבר איפשהו על פני הגלובוס. אם נסתכל על העשורים האחרונים, היה לנו משבר באסיה בחצי השני של שנות ה-90, אחרי זה את בועת הדוט-קום, בועת הנדל"ן בארצות הברית, בועת אשראי המדינות באירופה. במקום להסתכל על דוגמה מהעבר, אני רוצה להסתכל על דוגמה מהעתיד. אני חושב שהיום מתפתחת בועה משמעותית של נדל"ן ותשתיות בסין, והיא גוררת אחריה בועת אשראי שלא נראתה בשום מקום בעולם. היא גורמת למה שהיה בארצות הברית להיראות כמו מיתון קליל. אני לא הולך להציג שקפים שמראים למה זה, כי זה לא הנושא שלנו. מה שאני רוצה להראות זה איך משקיע יוכל ליהנות מהערך שיוצף במשבר כזה. בעוד שנה, שנתיים, שלוש, תתפוצץ הבועה. משקיע לא חייב בשלב כזה לקפוץ לתוך בנקים סינים, או חברות נדל"ן סיניות, מתוך תקווה שהם ישרדו את המשבר, שהם קרסו מספיק כבר. לחלופין, מה שאפשר לעשות, זה לגשת וליהנות מאפסייד מאוד דומה בגיאוגרפיות נגזרות. למשל, קחו את הונג קונג. גיאוגרפיה עם ממשל תאגידי פנטסטי, מקביל לחלוטין לשווקים המערביים. 90% מהתיירות בהונג קונג מגיעה מסין. איך לדעתכם יראו מספרים של בית מלון בהונג קונג באותה תקופה? בית מלון, אני מזכיר, זה עסק עם הוצאות קבועות יחסית גבוהות, וכל הרווח שלו נקבע לפי התפוסה והמחיר לחדר, שבדרך כלל גם יש ביניהם קורלציה גבוהה. במצב כזה, משקיע עם אופק ראייה ארוך טווח, יוכל ליהנות מהזדמנויות שלא יהיו לנו בשום מקום אחר בעולם באותה תקופה, בעסקים פנטסטיים. אז דיברנו על תקופה, דיברנו על איך מוצאים ערך בגיאוגרפיה, עכשיו אנחנו נדבר על איך מוצאים ערך בתעשיות שונות. אבל לפני שנתחיל, חידה לקהל. מי יודע מה הדרך המהירה ביותר והקלה ביותר להפוך למיליונר? להיוולד. יותר קל מזה. התשובה היא כמובן להתחיל כמיליארדר ולהקים חברת תעופה. תעשיית התעופה סובלת ממוניטין נוראי בקרב קהילת המשקיעים ומסיבות מצוינות. חסמי כניסה נמוכים, עודף היצע קבוע, מונופולים או דואופולים כנותני שירות, תחשבו מי מוכר להם את המטוסים, את המנועים. בנוסף לכל יש איגודי עובדים שמאוד מקשים על הגמישות בשכר. לכן גופי השקעה רבים נמנעים לחלוטין מהשקעה בחברות תעופה. אנחנו בקפרה קפיטל לא נמנעים מראש מכלום, אנחנו אוהבים לצלול לגופו של עניין ולהבין האם יש שם ערך או לא. זה אפשר לנו לזהות מספר הזדמנויות בסקטור הזה מאז הקמת הקרן. אז זאת שאני מדבר עכשיו, מי שמכיר את המכתבים שלי אז יודע על איזה חברה אני מדבר. חברה בריטית, פנטסטית, גידול של 20% לשנה ב-12 השנים האחרונות בהון עצמי למניה, גידול של 15% לשנה ברווח למניה. השוק אפשר לנו לקנות את החברה הזאת במכפיל רווח 4 פעמים הרווח השנתי, ובמתחת למזומן שיש לה בקופה. והסיבה שזה היה קיים, ההזדמנות הזאת, היא בדיוק הרתיעה שהייתה לשוק מהחברות תעופה. דוגמה אחרת, מתעשייה שהשוק גם היום פחות אוהב, היא תעשיית נותני השירות לממשל האמריקאי, ובפרט למשרד ההגנה האמריקאי. אם נבחן את התקציב השנתי האמריקאי מאז שנת 2000, אנחנו נראה שמה-9/11 תקציב ההגנה שלנו עלה כל שנה, עד לקראת סוף העשור, כשהתחיל המשבר, ואז נכנסו הקיצוצים התקציביים, ומה שנקרא sequestration, הקיצוצים האוטומטיים בתקציב. איך לדעתכם יראו הכנסות של חברה שניזונה מתקציב כזה? באופן די דומה. עלייה, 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 ולקראת סוף העצור, סטגנציה ואז ירידה. איך אנחנו בקפרה קפיטל מסתכלים על דבר כזה? אותנו לא מעניין איפה החברה תהיה ברבעון הקרוב או בשנה הקרובה. אנחנו מסתכלים 3-5 שנים קדימה ומנסים להבין האם היה פה שינוי טקטוני. האם לא יהיו יותר מלחמות בעולם? האם ממשלת ארצות הברית תפסיק לרכוש שירותים במיקור חוץ ותתחיל לעשות דברים בעצמה? אחרי שווידינו
שלא היה שום שינוי מהותי, וכמו כל תעשייה, גם בתעשייה הזאת היו שנים טובות יותר ופחות, אנחנו יכולים להיות רגועים ולדעת שזה כר פורה למציאת הזדמנויות. ספציפית על ההזדמנות בתחום הזה, כתבנו באריכות במגזין פיננסים שחולק לכם היום, אז אני לא הולך להאריך עליה, רק ב3 בולטים, מכפיל רווח חד ספרתי, נמוך, מספר אפשרויות לצמיחה, ובנוסף, זוכרים שדיברנו על ההחתמת אחד, החתמת את כולם, כבר רוב ההכנסות שלהם לא ניזונות אפילו מזה, למרות שהשוק מקבץ אותם לתוך זה. תיארנו תעשיות שהשוק נטש. עכשיו אני רוצה לתאר חברה שהשוק נטש. מדובר בחברת צעצועים בריטית שעובדת במודל הבא. היא מקבלת זיכיונות על מותגים, אלה בדרך כלל לא יהיו המותגים הכי חמים בשוק, אלא נוטש אחד פחות. נגיד, קחו דברים בסגנון של בובה בנאי, סמי הכבאי. מתכננת עבורם צעצועים בבריטניה, מוציאה למיקור חוץ לייצור בסין, ומוכרת בחזרה בבריטניה. בשנים האחרונות הם גילו דרך מאוד יפה להרחיב את העסקים שלהם לחו"ל, על ידי חבירה עם משווקים זרים. אם הם רוצים לעבוד עם משווק איטלקי נאמר, כל מה שהם צריכים לעשות זה לשנות את הכיתוב על האריזה של בובה בנאי מאנגלית לאיטלקית ולשלוח את זה למשווק. זה עסק פנטסטי בגלל שתחשבו שהרווח הגולמי נופל בו ישר לשורה התחתונה. אפילו מיסים אין כל כך כהכנסה מוכרת במזרח. ההנהלה הקימה את העסק הזה לבריאות לפני 30 שנה, היא מחזיקה אחוזים ניכרים מהחברה, והם חושבים כמו משקיעי ערך עם מחשבה ארוכת טווח. אתן לכם דוגמאות. הם מאפשרים ליצרני צעצועים קטנים ובעיקר זרים להשתמש בתשתית ההפצה שלהם באנגליה. מה שזה נותן להם מעבר לעוד הכנסות, זה עוד הכנסות על פלטפורמה קבועה, זה אומר גם מרג'ינים הרבה יותר טובים. מעבר לזה, היה לנו עכשיו משבר של נדל"ן בבריטניה, והיה לנו ריבית שהייתה בשפל, זה לא עבר לידם, ליד ההנהלה. הם ניצלו את זה ורכשו את כל הבניינים שהם יושבים בהם בבריטניה, בגלל שהם גילו שהסחירות שהם שילמו הייתה יותר גבוהה מהוצאת המשכנתה, וחוץ מזה הם גם מקבלים הכנסות מדיירים אחרים, כי הם לא תופסים את כל המבנים שלהם. נקודה אחרונה שמדגימה את העסק, את האיכות שלו, תסתכלו איזה מפלצת בייבקים. שימו לב איזה קריסה של בערך 2/3 במספר המניות. אני מקווה שברור לכולם שקריסה במספר המניות זה דבר חיובי. זה אומר שהעוגה מתחלקת על פחות סועדים. אז אני שואל אתכם, תיארתי לכם עסק כזה איכותי, עם הנהלה כזו, כמה הוא שווה? אנחנו שילמנו עליו 5 פעמים הרווח, ועולה השאלה, איך השוק נתן לנו לקנות כזה עסק במכפיל רווח 5? התשובה היא, וזה אחד ממפתחות הערך המרכזיים ביותר שיש לחברה בודדת, תקלה זמנית. במסגרת המחקר שלי על החברה, אני טסתי לפגוש אותם בלונדון, בכנס שבו, ביריד, שבו יצרני צעצועים מציגים את הפורטפוליו שלהם למשווקי צעצועים. הכנס הזה היה באמצע שנה שעברה, והופתעתי מאוד לגלות שבכנס הזה מציגים את הפורטפוליו לקריסמס הבא, 1.5 שנה קדימה. כלומר, יש לנו פה סייקל עסקי ארוך מאוד. במקרה כזה, אם יש תקלה בפורטפוליו לא מספיק אטרקטיבי, ייקח שנה עד שהעסק יתחיל להסתובב. לפחות שנה. זה בדיוק מה שקרה באמצע 2012. עכשיו בואו ניקח את כל פיסות הפאזל האלה ונחבר אותם ביחד. אנחנו מבינים שיש לנו פה סייקל עסקי ארוך, יש לנו פה הנהלה עם 30 שנה ניסיון בהחדרת צעצועים לשוק, אנחנו רואים ביריד שלאורך כל הכנס הזה, החדר שלהם עמוס במבקרים שמתרשים מהפורטפוליו החדש והרענן שלהם, לעומת חדרים של מתחרים שנראים יחסית שוממים. ובנוסף לכל, אפילו בתקופה הזאת, הרעה שהייתה להם, הם לא הפסידו כסף. פשוט הרוויחו פחות. אין איזה סכנה פיננסית. אנחנו לקחנו, ואחרי שהרכבנו את הפאזל הזה, היה לנו מאוד קל להחליט שההשקעה הזאת הופכת להיות השלישית בגודלה בקרן. כל ההזדמנות הזאת נוצרה בגלל אותה תקלה זמנית. לסיכום מטוטלת הערך, ברור שכשיש לנו פאניקה גורפת בשווקים, קל מאוד למצוא הזדמנויות. גם כשיש פאניקה בגיאוגרפיה ספציפית, אפשר למצוא הזדמנויות, וכאמור, לא חייבים לצלול לעין הסערה, אפשר תמיד ללכת למקומות משיקים וליהנות מסיכוי דומה עם סיכון מאוד נמוך. גם כשיש אופטימיות גורפת, פחות או יותר כמו היום, עדיין יש לנו את ההזדמנויות בתעשיות שפחות אהובות וחברות פחות אהובות.
משהו אחד שחשוב לי להבהיר זה שאנחנו לא רודפי טורנדואים. זאת אומרת, זה לא שאנחנו מחפשים את המשבר העולמי וצוללים פנימה. לחלופין, הדרך שבה אנחנו עובדים היא שאנחנו מחפשים את הזול על פני כל עולם ההשקעות, וכשאנחנו מזהים אותו, אנחנו מנסים להבין האם הזול הזה מוצדק או לא. וב-99% מהמקרים הוא מוצדק מסיבה טובה. טרמינל דקליין של התעשייה, או מינוף שיהיה מאוד קשה לשרת אותו. אבל בפינצטה אנחנו מצליחים למצוא מדי פעם את ההזדמנויות שעליהן אנחנו עושים את הכסף שלנו. הרבה פעמים נשאל בשלב הזה שאלה שאני קורא לה שאלת הנוקיה. איך לא השקעתם בנוקיה? כל שנה המחיר ירד. התשובה שלי לזה היא שהדבר הראשון שאנחנו שואלים את עצמנו כשאנחנו משקיעים בחברה, הוא איפה היא תהיה בעוד 10 ו-20 שנה. אם תיקחו למשל חברה כמו אפל, ששנה שעברה הייתה במכפיל רווח חד ספרתי או קרוב לחד ספרתי, המון מזומן בקופה. אני לא יודע לענות השאלה הזאת, איפה היא תהיה בעוד 10 ו-20 שנה. אני כן יודע שילדים ימשיכו לשחק בבובה בנאי בעוד 10 ו-20 שנה, ושממשלת ארצות הברית תמשיך לרכוש צעצועים, לרכוש שירותי מיקור חוץ מחברות פרטיות בעוד 10 ו-20 שנה. זה הדרך שלנו להתמודד עם מלכודות ערך. עד כאן מטוטלת הערך, אני רוצה עכשיו בדקה לעבור על שקף שמתאר לכם